טבלה מעניינת שבעצם הראשונה להתפתחות מעניינת של טבלות אחרות, טבלות שהן אקטואליות כמובן, ומה שנראה פה זה מאוד מעניין. כן, מה רואים פה? עמלק עם גוג. פעם אחת בתורה שיש קשר בין עמלק לגוג, ורואים את זה גם בחז"ל, בגמרא, שמדברת על המידות לך השם הגדולה, הגבורה, התפארת, הנצח וההוד, ככל בשמיים וארץ, והמתנשא לכל ראש מתייחס לעמלק וגוג, מאוד מעניין. ככה שהקשר בין עמלק וגוג מאוד מעניין. כל פעם אחת בתורה זה מופיע. אחרי זה שמנו לב למה שמאוד מעניין, שבהמשך אותו משפט מופיע אש יכל את עמלק גוג, שאש תכלה את עמלק, את גוג, לא יאומן. זה משפט משמעותי ולא מקרי. בכל זאת, כשראינו את זה, כמובן, חיפשנו כבר דברים נוספים. תמונה שלמה, שרואים פה אש יכל את עמלק גוג, ויחד עם זה מאוד מעניין, הפסוק באש יישרף, וגם מתייחס למצב שעם ישראל יגיעו לארץ, כי תבואו לארץ שאני נותן לכם, כפי שראינו, קשור למלחמת גוג ומגוג, כפי שראינו את הפסוק, כי תבואו מלחמה בארצכם, על הצער השורר אתכם, והראו אתם בחצוצרות, שזה כיוון תפילה, זעקה, תשובה. מה שראינו פה עוד מאוד מעניין זה, השנה מופיעה תשע"ח, אמנם תשע"ח, שלפי הדעה שיצירת אדם הראשון, אז אנחנו עכשיו בשנה הזאת, להיות בתשע"ט, זה בעצם מבריאת העולם. ממש אחרי זה, שבוע אחרי זה, יצירת אדם הראשון, שנה חדשה, שזה באמת עכשיו מביא אותנו תשע"ח, מאוד מעניין, שדברים שקשורים למשיח, שגם משיח מופיע פה, ידוע שגוג ומגוג, כל המלחמה קשורה גם ביאת המשיח. יחד עם זה, מאוד מעניין שממש באותם דילוגים של תשע"ח מופיע גם פתח, נו כן, לא ספק, אחד מהבעיות של ישראל, ו... פלישתי, מופיע פה פלישתי, ועוד מעניין דרך אגב באמת, נביא את זה במקום אחר, הזוהר אומר על הפסוק, כי תבוא מלחמה בארצכם בעריותם, בחצוצרות, אומר, הזוהר ועריותם מתייחס לפסוק בפרק סמך בתהילים שדוד המלך אומר, עלי פלשת יתרואי, והזוהר אומר, שדוד המלך ראה את העתיד וראה את הפלישתים בעתיד ואמר שזה מה שהפסוק אומר עלי פלשת יתרואי, ראה יתרואי גם על השון יישבר, כן, על ידי תפילה, תשובה, הוא יישבר פלשת, מאוד מעניין, כן, זה נמצא בויקרא קצ"ב בזוהר, שעושה לדעת. כל מה שעוד מופיע פה מעניין זה, כמובן תשובה, כדי שנזכר את זה למפלה השלמה שלו, של אויבי ישראל, שהעמלקים והגוגים, והפלישתים, מעניין עם חמאס ביחד עובר, רואים את זה. ומעניין פה שיש דילוג קטן מאוד של איראן, זה גם מאוד משמעותי, דילוג קטן של איראן. מעניין שיש פה נחש ונחש, אולי נחש בריח. ונחש הקלטון, שלפי הזוהר זה בעצם ישמעאל ואדום, שני הנחשים נגד ישראל, יש פה את האדום, יש פה את הרב. בכל זאת, המשיח, אפרים, שם יש לך בן יוסף, כמובן שזה השלב הראשון, שיחסל את הטרור, שזה אחד הדברים, לצערנו, שפוגעים בישראל, ואז נזכה כמובן לגאולה. בכל, כפי שאמרנו, טבלה מעניינת, וגם משתלבת גם עם טבלה שמצא ליאור שטרית, הוא מצא פה גוג, מגוג, כלומר מגוג וגוג, וגם החלה, דרך אגב, מאוד מעניין, הוא מצא החלה שמתאים גם להיכל. כן, הוא יחלה את הרב, את שונאי ישראל, שהשנה הזאת, והיא תשע"ט, שמופיע פה. יחד עם זה, כיוון עוד פעם צריך את התשובה, יש פה את הרם, כיוון שזה סוריה, ואת אדום, לפי פה
ערב, כפי שאמרנו, כן, פרס ואיראן גם מופיע פה, איראן, פרס, ככה מופיע בדניאל, עוץ ומשך, משך ועוץ ומשך זה מוסווה שאומרים, רומי, כמובן שזה אדום, והמעניין שתשובה, ואמרנו המעניין ביותר בעצם בתורה, שזה הפסוק, כי תבוא מלחמה בארצכם על עשר ארצותיכם, והראותם בחצוצרות, נזכר מפני השם אלוקיכם, ואמרנו שזה הראותם, אומר הזוהר, קופסם נקחת, חלק שלישי, בעיקר, הוא אומר שהראותם הזה, זה הביטוי של הפסוק של דוד המלך ראה בעתיד, עלי פלשת יתרועי, לא יאומן, כלומר הראותם בחצוצרות כנגד פלישתים, מה שעושה את המצב מאוד פופולרי. דרך אגב, זה מה ש... עשינו בספר, תכף נראה אותו, באמת הספר שלנו, פלישתים, כן? סוד פלישתים, אפשר לראות את הספר פה, נעשה, כן? סוד פלישתים, ספר שהראינו את כל הקשר, כל המאבק של ישראל פלישתים מזמן, ממש בראשית, כן? אברהם, וידוע, בירות, עד ביאת המשיח ורב ימינו, ספר חשוב לדעתנו, אפשר להשיג את זה גם בחנויות, ו... בגלזרסון.com. כן, מה שעוד מאוד מעניין, כפי שאמרנו, זה באמת רואים את הקשר הזה של החלה. יחד עם זה, כמובן שמאוד מעניין, שערב רב מופיע פה גם, בגלל שידוע, כפי שכתוב בספרים, הזוהר שערב רב גם מהקליפה שלו קשורה לעמלק, כן, זה ערב רב בתוך ישראל, שקשור לשמאל, לסמאל, כפי שכתוב. שהם כנגד התורה. כן, טבלה מעניינת, כמו כמה טבלות מעניינות על ההתפתחות של הטבלה איכל, יש עמלק גוג, שהתחלנו כבר אמרנו מעמלק וגוג, עברנו, ראינו שם ללב שיש פה איש לשרוף את המלגוג, והתוספות שהוספנו כמובן, וההשתלבות באמת עם הטבלות האחרות שקשורות לגוג. גוג ומגוג, מה שאמרנו, באמת לפי הזוהר, נראה שזה המלך, הפלישתים, וכפי שכתוב בספרים, אמנם הפלישתים בדיוק של העבר, לא פה, אבל כפי שידוע, רדק והפרשים אחרים שהם התערבו עם ישמעאל, ובעצם היום ישמעאל כולל כולם, אבל הקליפה שלהם נמצאת עד ימינו אלו. אם כן ניתן השם שנעשה תשובה שלמה, ואז נזכה לגאולה השמה מגוג, והמלך שהם מקור, הצרות שלנו עד ימינו אלה.